הפעם נפתור בעיית יחס נוספת הנחשבת בעיית יחס קלאסית. נניח שנתונה לנו כמות מסוימת של פירות. ובכן, ידוע לנו מספר הפירות. מיד נדון בכך. אנחנו יודעים גם מהו היחס בין הפירות בכמות הנתונה. היחס בין התפוחים, נציין את התפוחים באדום. היחס בין התפוחים לבין התפוזים. נציין את התפוזים בצבע שונה, כתום. נניח שהיחס בין התפוחים לבין התפוזים שווה ל-5 ל-8. נרשום זאת. היחס שווה ל-5 ל-8. יחס של 5 ל-8. אפשר לרשום גם את היחס גם בצורה 5.28. זה היחס בין התפוחים לתפוזים. ידוע לנו עוד משהו לגבי בעיה זו. ידוע לנו שאם ניקח 15 תפוחים מכמות הפירות הנתונה, ישתנה היחס בין התפוחים לתפוזים ליחס של 1 ל-4. שוב, אם ניקח 15 תפוחים מכמות הפירות הראשונית, היחס בין התפוחים לבין התפוזים ישתנה ל-1 ל-4. יופי. השאלה היא, נרשום אותה, ככה לא כותבים את זה באנגלית. רגע, נמחוק. אוקיי. כמה פירות נשארים לאחר שלוקחים 15 תפוחים מהכמות ההתחלתית של פירות? יש לנו כמות התחלתית של פירות ולקחנו 15 תפוחים. כמה פירות נשארים? נעזר באלגברה כדי לפתור את הבעיה. נניח ש-x הוא המספר ההתחלתי. המספר ההתחלתי של פירות. אנחנו מתעסקים בפירות בווידאו הזה. השאלה היא כמה פירות תישארו לאחר שניקח 15 תפוחים. מספר התפוזים נשאר ללא שינוי. אנחנו יודעים שהמספר הסופי של פירות, אחר שלוקחים 15 תפוחים, נרשום אותו בצבע שונה, שווה ל-x פחות 15. זה מספר הפירות שנשארים. שתי הטענות האלה נכונות. אנחנו יודעים גם שהיחס ההתחלתי הוא 5 ל-8. אנחנו יודעים שהיחס ההתחלתי בין התפוחים לבין התפוזים שווה ל-5 ל-8. כלומר, עבור כל קבוצה של פירות, בהנחה שאפשר לחלק את כמות הפירות לקבוצות שוות, שבכל אחת מהן יש מספר דומה של תפוחים ותפוזים. ובכן, בכל קבוצה כזו של פירות, כל קבוצה של 13 פירות, למה 13? הבנתם? כי יש 5 תפוחים ו8 תפוזים. בכל קבוצה של 13 פירות יש 5 תפוחים ו8 תפוזים. זו משמעות היחס הנתון. בכל קבוצה של 13 פירות יש 5 תפוחים ו8 תפוזים. וכמה קבוצות כאלה של 13 פירות יש? המספר הכולל של פירות הוא x. כדי למצוא את מספר הקבוצות, עלינו לחלק את x ב-13. ובכן, מספר הקבוצות שווה x חלקי 13. נרשום את המספר באופן ברור, 13. בכל קבוצה יש 13 פירות. בסך הכל יש x פירות. לכן מספר הקבוצות הוא x חלקי 13. מצאנו את מספר הקבוצות. ואנחנו יודעים שבכל קבוצה יש 5 תפוחים. כמה תפוחים יש אם כן בהתחלה? זה מספר הקבוצות. בכל קבוצה יש 5 תפוחים. המספר ההתחלתי של תפוחים הוא 5 כפול מספר הקבוצות. כלומר 5 כפול x חלקי 13. 5x חלקי 13. בכל קבוצה כזו יש גם 8 תפוזים. כמה תפוזים יש אם כן בסך הכל? יש 8 כפול x חלקי 13 תפוזים. משום שבכל קבוצה יש 8 תפוזים. 8 כפול x חלקי 13 שווה ל-8x חלקי 13. אלה הנתונים ההתחלתיים. בסופו של דבר היחס בין מספר התפוחים למספר התפוזים משתנה ל-1 ל-4. נכון? זוכרים? אמרנו את זה בהתחלה. נרשום זאת, היחס שווה ל-1 ל-4. אז במילים אחרות, בכל קבוצה של 5 פירות,
אם נחבר 1 ו-4 נקבל 5. יש תפוח 1 ו4 תפוזים. עד כאן הכל ברור, נכון? טוב, כמה קבוצות כאלה של 5 פירות כל אחת יש לנו? x פחות 15 הוא מספר הפירות שנשאר לאחר שלקחנו 15 תפוחים. ובכן, כמה קבוצות של 5 יש? מספר הקבוצות הוא המספר הכולל של פירות, x פחות 15, מחולק במספר הפירות בכל קבוצה. מספר הקבוצות של 5 פירות, כל אחת הוא אם כן x פחות 15 חלקי 5. בכל אחת מקבוצות אלה יש תפוח 1 ו4 תפוזים. ובכן, כמה תפוחים וכמה תפוזים נשארים בסופו של דבר? לאחר שלקחנו 15 תפוחים מהכמות ההתחלתית של פירות, ננסה לחשוב. כמה תפוחים נשארים? בכל אחת מהקבוצות האלה יש תפוח 1. יש x פחות 15 חלקי 5 קבוצות, זה גם מספר התפוחים שנשארים. x פחות 15 חלקי 5 תפוחים. כמה תפוזים יהיה בכמות הסופית? בכל קבוצה כזו יש 4 תפוזים. מספר התפוזים שווה ל-4 כפול מספר הקבוצות. נרשום זאת כך. 4 חלקי 5 כפול x פחות 15. מספר התפוזים הוא 4 כפול מספר הקבוצות של 5 פירות. איזה מהמספרים האלה אינו משתנה? מספר התפוחים משתנה, אך מספר התפוזים אינו משתנה. מכאן, המספר ההתחלתי של תפוזים 8x חלקי 13 שווה למספרם הסופי 4 חלקי 5 כפול x מינוס 15. אפשר לפתור את הבעיה בדרך אחרת. נפתור את הבעיה כמשוואה עם נעלם 1. נעלם x. המספר ההתחלתי של תפוזים שווה למספרם הסופי. הוא לא השתנה. נוכל אם כן לרשום את המשוואה. 8x חלקי 13 שווה ל-4 חלקי 5 כפול x מינוס 15. כדי לפתור את המשוואה, נכפיל את כל אחד מהאגפים ב-5 חלקי 4. נכפיל את האגף השמאלי וגם את הימני. באגף הימני 5 חלקי 4 כפול 4 חלקי 5 מצטמצמים. באגף השמאלי 8 ו-4 מצטמצמים ל-2 חלקי 1. באגף השמאלי אנחנו נשארים עם 10x חלקי 13, והמשוואה המתקבלת היא 10x חלקי 13 שווה x פחות 15. נחסר x מכל אחד משני האגפים, ונקבל 10x חלקי 13 פחות x שווה מינוס 15. נגלול את המסך מעט כלפי מעלה, הופלה, ובכן מה קיבלנו? נוכל לרשום את האגף השמאלי כך. 10x חלקי 13 מינוס 13x חלקי 13, והאגף השמאלי שווה למינוס 15. נפשט את האגף השמאלי, 10 פחות 13, ואנחנו נשארים עם מינוס 3x חלקי 13 שווה למינוס 15. עתה נכפיל את שני אגפי המשוואה במינוס 13 חלקי 3. נכפיל גם את האגף הימני במינוס 13 חלקי 3. כאשר מכפילים מספר זה, המינוס 13 וה-13 מצטמצמים, ה-3 והמינוס 3 מצטמצמים, וסימני המינוס מבטלים זה את זה. אנחנו נשארים עם x באגף השמאלי, ובאגף הימני אנחנו נשארים עם סימני המינוס מבטלים זה את זה. נחלק את ה-15 ב-3 ונקבל 5 במונה, ו-1 במחנה. אנחנו נשארים עם 5 כפול 13. שימו לב, כפול פלוס 13. סימני המינוס מבטלים זה את זה. ובכן, 5 כפול 13 שווה נחשב 5 כפול 12 שווה ל-60, ולכן x שווה ל-65. אך זו אינה התשובה המבוקשת. נזכר מה מייצג x. x מייצג את המספר ההתחלתי של פירות. מצאנו שמספר זה שווה ל-65. אך השאלה שנשאלה היא, נגלגל למעלה, מהו מספר הפירות לאחר שלקחנו 15 תפוחים מהכמות ההתחלתית? אנחנו רוצים לדעת כמה פירות נשארו לאחר שלקחנו 15 תפוחים. המספר ההתחלתי של פירות הוא 65, ומלא לקחנו 15 פירות, כולם תפוחים. כך שנשארנו עם 65 פחות 15 פירות, כלומר נשארנו עם 50 פירות. זה עדיין המון פירות ואפשר לעשות סלט יפה. נכון? נרשום זאת. 50 פירות. זוהי התשובה לשאלה. מספר הפירות שנשארו 50. תוכלו להמשיך לחשב את המספר ההתחלתי והמספר הסופי של תפוחים, את מספר התפוזים או כל מספר אחר. אך זו התשובה לשאלה שנשאלה. כמה פירות בסך הכל? פירות, לא תפוחים, נשארים לאחר שלוקחים 15 תפוחים מהכמות ההתחלתית.